בוא תסביר לנו קצת מה אנחנו רואים. זאת משפחה של ספמנונים. מי רוצה עוד קולה? די נתקעו בתוך בריכת המשאבות של האגם הזה. וואי, ידעתי למה לא חיבקתי אותך. פה בחולון. כפי שאנחנו רואים, הציר המרכזי של המשפחה לא זז. נכנס להלם. והמשפחה שלו דואגת לו, כל פעם נוגעת בו קצת. מדהים, אה? מנסה להרים אותו, לדחוף אותו. ולא מבינה למה אין תגובה. מזיז את הספמפונים שלו מקדימה קצת, אבל לא יותר מזה, הוא מראה סימני חיים אבל לא יותר מזה. הודות באמת לכל הפעילים ולדייג שלנו המהולל. ולעיריית חולון שהעבירה, שווידאה הריגה. שממש איבדה את הצפון. את הצפון, ואת הבחירות. כפיר. את זוכרת שאז נתנו לי לקחת